אוקיי. רגע, מה את אומרת? למרוח ליפסטיק על השפתיים. טוב, בסדר, רק רגע. כמה פעמים צריך ללמד אותך? לא יוצאים מהבית בלי למרוח ליפסטיק על השפתיים. בחייאתק מיכל, מי רואה? גם כשהולכים לשפוך את הזבל? ודאי, אין לדעת את מי תפגשי שם בחוץ. תקשיבי, החלטתי לעשות לך אירוע. את יודעת, את לא בדיוק נתת לנו אפשרות להיפרד ממך. שלא תעיזי, אל תטריחי את האנשים. למה? תשמעי, אני רוצה לספר להם עלייך. נכון, הם מכירים אותך, אז בואי נראה אם הם יסכימו איתי. נגיד שהייתי רוצה לספר סיפור עלייך, דרך הדמויות מהסיפורים שסיפרת לכל הילדים שלנו, שלך. הייתי בוחרת בשלגיה. לא היינו צריכים לשאול את המראה שעל הקיר מי היפה בכל העיר. ואם הייתי בוחרת בכיפה אדומה, אפשר לראות אותך הולכת עם סל ביער המוזיאון, פוגשת בזאב, והוא לבטח היה מתקרבל לצידך, כי בקסם שלך אף אחד לא יכול היה לעמוד. את זוכרת? שלחתי לך קטע של המפגש בין חזרזיר לפוע דוב, בו הוא מסביר לו איך להתמודד עם ימים קשים, ואת ענית עם הרבה שחרור פנימי. והנה, כמו החלילן מהמלין, תראי כמה אנשים הצלחת להביא לכאן, מכל התקופות, מכל הארץ. למען האמת, היית במאית מצוינת בסרט של חייך. תזמרת ותזמנת את הכל, כמו הפעלת הספרים בהיכל הספר. הרגשת לעתים כמו פיליני, או דולצ'ה ויטה, החיים הטובים. שם הכל התנהל בין חושך לאור. והחלון של אגף הנוער, בו עצרת את הרגע של נחילי הילדים שנכנסו בשערי האגף וחיכו להם. מיכל יעיוני, מה? נו, חופשינגניק, את יודעת, מספיק ודי. שמרי לי על אווה, הגר ועסקה. טוב, לשם כך התכנסנו היום. תודה שהיית לי לעוגן ואני לך לבית. אז שלום לכולכם ותודה שבאתם. והתוכנית שלנו היום זה שאנחנו נעלה פה את כל החברים של מיכל בצורה כזו או אחרת. חלקם יופיעו בגופם, חלקם יופיעו באמצעות אלה המספרת שלנו שלא יכלו להגיע. אז בואו נתחיל את האירוע הזה שלשמו התכנסנו. אני רוצה להזמין לכאן את הדוברת הראשונה, גלית בנט, מנהלת אגף הנוער, שתישא את דבריה. בוקר טוב, שומעים? אלכס, אני בכלל גם מדע. נוכל להחזיק את זה אולי ביד. עכשיו שומעים? לא תכננתי להיות ראשונה, רציתי לסכם, אבל זה לא משנה, לא קשור. עכשיו שומעים? אם אני מתקרבת. לא, אבל... אני יכולה להתביים רגע? כן. בבקשה, בואי. לא, אני צריכה להיות פה. לא, עם הדעת, בואי. ועם טלפון. עם הטלפון. אני לא רוצה גם להקריא, אני רק רשמתי פוטנוטס כאלה. כי פה באגף הנוער, מנהלת אגף הנוער, אבל אני מדברת על זה שכשהייתי פה מדריכה, מיכל עבדה פה, ואחר כך עבדנו בהיכל הספר. אז רבים פה לא יודעים, אבל אנחנו עבדנו כמעט 7 שנים שם ביחד. היינו שם די עם קבוצה מאוד קטנה של אנשים, אבל עם הסולידריות של אגף הנוער. מיכל עבדה בחדר באודיטוריום, שהיה שם קר ברמות שאי אפשר לשבת, אבל מיכל מאוד אהבה, כי זה כבר היה בגיל שעזר לעקור. וכל הקשיים, וזה גם פסיכולוג, זה היה פסיכיאטר, כל מיני הילינג, טאי-צ'י, פאולה, שיטות. אז היא עזרה בכל דבר שאפשר, והכי, באמת לי עזר זה שהיא הייתה מקשיבה, ואני אוהבת לדבר. אז תחשבו שזה 8 שעות עברו לככה שלהם עבודה. וגם הייתה לנו את האחווה התימנית, היא מלאה, אני חצי, על אף שלא ראוי שאני חל תימניה,
לא בהתנהגות ולא במראה. והיה לנו אחווה תימנית, יחד עם כל הקומפלקס שהיה שם, שזה חד עד השומר, רויטל, חובה, והיינו בבוקר נפגשות, פרלמנט בבוקר, שזה אזור שהוא קצת מרוחק מהמוזיאון פיזית, נקי כזה, רגל בית שני, וכשיוצאים מהחדר אז יוצאים למקום הפתוח, שאת זה מיכל מאוד מאוד אהבה. כן, עברנו גם הרבה משברים שם, אני לא אפרט, זה לא המקום, אבל היא מאוד הקשיבה ומאוד עזרה, גם פיזית, אני אולי אתחיל מזה, על השיטות ריפוי שלה וטיפול, שהייתה שם כיתה והיינו סוגרות את הדלת, והיא הייתה משכיבה אותי על השולחנות, וזה היה מאוד קשה להדריך פה ולהגיע לשם לעבוד, כי נשאר לי שעתיים עבודה שם, ולעשות 8 תערוכות בשעתיים עבודה, זה קצת היה לא ריאלי, ו3 ילדים קטנים. אז היא הייתה עושה לי כל מיני דברים שאני פשוט הייתי עוצמת עיניים, אין לי מושג מה היא עשתה, כאילו לא נגעה בי, וזה עזר. וטיפים ללידות, כמו שיטת פאולה, שזה מאוד מאוד עזר. ואני ממשיכה לעשות עד היום, ואני כל פעם נזכרת בה, כי אם הייתה נראית כל כך טוב, אז כאילו כדאי שאני אעשה את השיטה, אולי אני נראה טוב. ועוד דברים משם כמו למשל שהייתה מאוד מאוד אוהבת לאכול צלחת פטרוזיליה בבוקר, ומנהל ההיכל היה ארגנטינאי, שכידוע ארוחת הבוקר שלו כללה אמפנדה סימוף, והוא פשוט היה מחמם את ילדנה, והייתה מסתכלת, והוא אמר לה, זה מה שאת אוכלת? כן, זה ארוחת בוקר, זה מאוד בריא, זה מנקה את כל הגוף, כדאי לך כנסה. זה לא אוכל. אז היא אמרה לו, מה אתה חושב שלאכול בשר בבוקר זה דבר טוב? אז הוא אמר לה, זה לא בשר, זה עוף. עד היום אני כל פעם נזכרת וצוחקת על הדבר הזה. אז כן, אז מיכל גם הכרתי כאן. אני, כשהגעתי לכאן, היא הייתה בדלפי כניסה. זה מאוחר פה לכמה אנשים, כי הרבה מכירים אותה משעות הסיפור. ילדים היא הייתה אוהבת שזה מדהים, כאילו אין דבר כזה. ואת הגר, כל הזמן שאתה מדברת עליה, והגר היא עזבה להולנד, והגר יש לה ילדה, והגר בהיריון, והגר צריכה ללדת, ועכשיו אני אקח שבועיים ואני אסע לה לעזור לה. אז באמת כל החיים שלה זה היה סביבכם, איסקה והגר וכל הסיפורים המשפחתיים, והייתה בן אדם מאוד מאוד משפחתי. וגם הייתי אצלה בבית פעם אחת, הזדעזעתי שאין טלוויזיה, אז אני עושה כל היום. אז היא אמרה לי, מספיק שאני מול המקרן כל היום פה, בקולנוע, אז מספיק מסך בשבילי. אבל היא אהבה מאוד מאוד לקרוא ספרים. וזהו, ואני הכרתי אותה כאן ממש תקופה קצרה, כי גם אני עזבתי את האגף, ואחר כך גם היא עזבה את אגף הנוער. אני רק זוכרת שהבת של אלה כהן קראה לה מנהלת המוזיאון, היא הייתה בכניסה, והיא צודקת, היא ושבתאי, שם היו מנהלים את כל המוזיאון, וזה באמת נכון. ועוד דבר אחד, אנקדוטה קטנה, טיולי עובדים. היא יצאה איתי לטיול בדרום איטליה, והיינו צריכים לצאת לקפרי, זה בספינה כזאת. אני הייתי ראש הקבוצה, אני ומיכאל מגן, הוא היה ועד אז, ואני הייתי מדריכה, ואני מסתכלת על מזג האוויר, ואומרת, הלך עלינו, אין שייט, מחר גשם, הולך להיות גשם. ובאוטובוס היו כמה אנשים מאמינים מכל מיני קצוות. הייתה רבקה ביטרמן עם בעלה מאוד דתיים, אז אמרתי לה ולרוברט, תתחילו להתפלל, כי שאלוהים יעזור לנו. אני לא זוכרת מי המוסלמי בקבוצה שגם ביקשתי ממנו, ומיכל אמרה, אני אשדר לממד החמישי. טוב, מה זה הממד החמישי? אנחנו רואים שהגשם מתעצם והתחזית לא זזה. ובערב ראינו אותה לפני ארוחת ואמרתי לנו, שידרת? אמרה, אני משדרת. עד הבוקר שמש, תבינו, בבוקר הייתה שמש. אז אם מיכל הלכת עכשיו בממד החמישי, אז בטוח שאת שם, ובטוח שטוב, כי הממד הזה, לפחות בטיול, זה היה נס, שתבינו, התחזית מראה גשם. ובבוקר אז ערכה השמש, ויצאנו בשייט הזה לאחד האיים היפים, באמת מלא טבע ומלא, פשוט הטיול הזה באמת עוד יותר חיבר והעיר, וזה מה שאני רוצה לזכור ממנה. היא דאגה שאני אזכור רק את זה, כי היא לא אמרה לאנשים שהיא חולה. ואולי אני שמחה שזה ככה, שנזכור אותה כזאת, מחייכת, עם הצחוק המתגלגל, עם העיוני, שרואה אותי העיוני, שרואה את הילדים שלי העיוני, עכשיו אם הייתה רואה אותי עם השמלה זה העיוני, כי אני לא נוהגת ללבוש עכשיו הרבה זמן, היא הייתה מאוד אוהבת ומחמאות, ואני יכולה להגיד שבהיכל הספר, שזה לא אגף הנוער, זה נתן אור למקום, זה נתן פשוט אנרגיות חיוביות, באמת למקום הזה, אם יש את הקדושה של המגילות, את הווייב הזה של המגילות, שיש בו משהו ממלא, אז מיכל הייתה הצד האנושי במשרד, מיכל
עכשיו זה דבר אפור מאוד, ופשוט נתנה לנו את האור. זה מה שרציתי להגיד. עכשיו אני רוצה להזמין את אורן אגרנות, מנהלת הספרייה לאיור ועוצרת לאיור. וכל האנשים כל הזמן אומרים לי, תפסיק עם התארים, כולנו היינו חברים, אבל אני חושבת שזה חשוב שגם המשפחה תכיר מי הם הדמויות. דמויות, טוב. הדמויות בסיפור. אז כשאני הגעתי לאגף הנוער להיות מדריכה, אף אחד, אגף הנוער לוקח זמן עד שזוכרים את השם שלך או מתייחסים אליך, או עונים לך אם אתה שואל איפה העיפרון. ואז הדלפק היה בכניסה שם, מול היו השירותים, לא משנה, וכל הקבוצות היו באות ומיכל הייתה עומדת בחלון. עכשיו מיכל הייתה שמה, לקח לי זמן, שמתי לב שהיא שמה פרחים בחלון. עכשיו, פרחים יפים, צבעים, ככה, עדינים. אבל היא הייתה שמה פרחים גם לפי המצב רוח שלה. ואני זוכרת שבאתי יום אחד, ברעש ובלגן וגם סריח, הילדים הוציאו את הסנדוויצ'ים, ויום אחד היה קקטוסים. אני חושבת שזה היה הרגע הראשון שהבנתי כאילו מי זאת מיכל. זה הצחיק אותי בצורה בלתי רגילה, וגם אמרתי לה, והיא הייתה כל כך, פשוט ראתה אותי, והיא הייתה כל כך נחמדה אליי, וצחקנו, מאז צחקנו הרבה. התמונה השנייה שאני זוכרת זה באמת, הזכירו פה את הסל של המזרחות. ראיתי אותה, עברתי אותה עם קבוצה שלי, היא הייתה עם קבוצה של ילדים של חינוך מיוחד. באמת, זה פחד אלוהים להסתובב עם ילדים בכל הכיוונים, והפסלים, בארכיאולוגיה. אני אומרת לעצמי, עוד שנייה משהו יישבר ומצבני, והיא הולכת עם הסל, ועד השנייה היא מחזיקה איזה ילד, והילד היה עצבני. הוא אומר לה, למה כל הפסלים ערומים? ואני אומרת לאדם, אני אומרת, מעניין איך היא תענה, והיא אומרת, ככה טוב להם חמודים. זה מה זה הרגיע אותו. וזה באמת מחבר אותי לזכות הבאמת גדולה שהייתה לי, שכשהתחלתי בספרייה, זה היה רעיון של חגית אלון, זיכרונה לברכה, שמיכל תהיה בספרייה, ותספר סיפורים בספרייה, ובחדר הזה אני לא צריכה להכביר מילים בעניין הזה, אבל אתם יכולים לדמיין, שאני למדתי איזה שיעור מאוד מאוד חשוב, שאנשים לא באים לספרייה בשביל הספרים, הם באים בשביל האנשים, הם באו בשביל להיות עם מיכל, הילדים באו בשביל להיות עם מיכל, ההורים באו בשביל להיות עם מיכל, היה בה משהו שכאילו הדביק את כל העניין הזה ביחד, וזה היה באמת שיעור שהיה לי זכות גדולה להיות חלק ממנו. לשמחתי הרבה, מעגל כלשהו נסגר כשבשנים האחרונות הייתה מגיעה עם אווה לפעילות עם מיכל קרר בספרייה, ככה שיכולנו, זה היה בזמן הקורונה, נכון? בזמן הקורונה אני זוכרת שהייתם בארץ, וזה היה הרגיש כאילו כל הקוסמוס מסתדר כמו שצריך, שמיכל ומיכל ואווה וכולם בספרייה. אני זוכרת אותך ממש מהתערוכה עם הביצים, נכון? ציירת את זה ביצה? זה היה ממש לפני שנסעת הביתה. זה היה מרגש וכיפי שבאמת בזכותך היא הגיעה לספרייה עוד פעם. בזכות אלה כהן התכתבתי עם מיכל ואמרתי לה פחות או יותר במילים, באמת תודה שאפשרת לי את זה, כי לא ידעתי מה שאמרתי לכם עכשיו, והאמת היא שרק אז עלה בדעתי לשאול אותה משהו שאף פעם לא שאלתי אותה, שתמיד כשהייתה באה לפתיחות והייתי רואה אותה גם אחרי שהיא פרשה, נסעתי, חזרתי, ילדתי, והייתי אומרת לה, אני לא מבינה איך את נראית, כל פעם את נראית יותר טוב, כל פעם את נראית יותר צעירה, כמו פרח, באמת היא הייתה מין אישה פרח כזאת, ואז אחרי אלה הכינה אותי שיכול להיות שהיא לא תקרא, ודווקא היא גם קראה וגם ענתה, ואז עלה בדעתי כאילו לשאול את השאלה שאף פעם לא שאלת אותה, שתמיד היינו צוחקות והייתה אומרת את זה. אמרתי לה, תגידי, מה זה עוד שגילית? היא אמרה, הספיק לי. וזה הדבר האחרון שהיא כתבה לי. הספיק לה. הספיק לי. מספיק. מספיק ודי. אז זה גם מצחיק.
וגם עצוב, אבל נשארו לי המון זיכרונות מאוד מאוד טובים. האמת היא שעכשיו, אני לא יודעת אם יצא לכם לראות את האלבום, שמצאנו בו תמונות של מיכל מהספרייה, שהיא ממש יושבת עם הילדים ומספרת להם, אז עברתי ודווקא נזכרתי גם, החלטנו לעשות פעם הדרכה בפסח, החלטנו לעשות הדרכה בגן הפסלים, אני והיא ביחד. זה קונטרה לסיפור שלך. כל יום ירד גשם. כל יום עמדנו בדלפק, חיכינו לאנשים, זה להגר, לנסות אף אחד לא הבין מה זה לנסות לעשות פעילות לגר רחב. ואיך צחקנו, כל יום, כל בוקר שעמדנו וחיכינו לקהל לצאת להדרכה בגן הפסלים ושירד גשם, נקרענו מצחוק. אז כן, אז זה מעורבב כזה, הטעמים. אבל גם צוחקים וגם מספיק. אז תודה שהבאתם אותנו ביחד, למרות שכאילו רצתה שלא, זה בסדר. תודה. הדוברת הבאה לא יכלה להגיע וביקשה שנקרא בשמה, דניאלה שלו, מנהלת תוכניות מבוגרים, ועוצרת את התערוכה על האוצר, אז אלה כהן, חברה, ואל תתני לי יותר מדי תארים, ביקשה להקריא בשמה. אני הדובר החוזר שמקריא את הדברים של האנשים שלא יכלו להגיע, אבל כן היה חשוב להם לשלוח כמה מילים להיום למפגש. לפני זה אני כן רוצה להגיד איזושהי מילה אישית, וזה שהשנה אני איבדתי את אמא שלי, ואני איבד את אמא שלו, וכשמיכל נפטרה, אז הבת שלי אמרה, איבדנו את הסבתא השלישית. עד כדי כך הקשר היה אישי ומשפחתי. דניאלה כותבת, היכרותי עם מיכל הייתה אי שם בירושלים בשנת 1977. היא ואני והנסיך הקטן. זה היה בבית ספר דנמרק. אני למדתי בכיתה ז' של חטיבת הביניים, ומיכל הגיעה כבמאית מן החוץ לביים אותנו. מספר ילדים מן השכבה להצגת הסיום הנסיך הקטן. היא הייתה יפהפייה, בת 28, עם שקט פנימי שמרופד בעוצמה ובנחישות. מישהי שיודעת בדיוק מה היא עושה, מתי זה קורה ואיך היא מנהלת את הנושא. היה פער בין הנראות העדינה להתנהלות הקשוחה, ברמה של זיכרון שצרוב בתודעה. לימים התבגרתי, תרתי משמע, ובעודי סטודנטית באוניברסיטה, התקבלתי למוזיאון לצוות ההדרכה. הייתי אז בת 25, כמעט בגיל שמיכל הייתה, ולה כבר מלאו 40 שנה. והנה אנחנו נפגשות שוב, כעבור 12 שנה, ומיכל לא השתנתה. בת בלי גיל היא הייתה. נראתה בדיוק כמו אותה ועצמה בכל שנה. ידידות חדשה נרקמה לנו והרבה הערכה. ומלבד שערה שהלבין כמעה, היא נשארה בעיניי יפהפייה וצעירה. אולי בגלל זה הוקעתי בתדהמה לשמוע את הידיעה על מותה. אז לזכר היכרותנו הראשונה, ולזכרה של אישה מיוחדת במינה, ולזכר מספרת הסיפורים הדגולה, ארצה לצטט לכבודה קטע מהספר האלמותי הנסיך הקטן. פרק 26, הפרידה. כסבור הייתי, כי כל אחר השיב על דברי הנסיך הקטן, שהוסיף ואמר, כן, כן, היום הוא היום, בלי ספק, אך לא זה המקום. הנסיך הקטן הוסיף ואמר, כמובן, תוכל לראות היכן מתחילות עקבותיי בחול, ואתה לך לך לשלום. אתם יודעים, כשרוצים לקרוא למיכל בשם, אז קופצות כמה לתוך הבמה. אז הנה אני קוראת לך, מיכל פרר האהובה, שביקשה להגיד שהיא החברה, מנהלת תוכניות של החינוך המיוחד, תישא דברים אישיים. אני אנסה לדבר. מיכל חברה טובה, כמו של הרופא פה. היא נגעה ולא נגעה.
הייתה לה דרך שלה, שאני מאוד התחברתי והזדהיתי. פגשתי אותה בספרייה לפני 30 שנה, אני חושבת אפילו אולי יותר, לפני שנולד הבן הראשון שלי. היא ליוותה אותי לאורך כל הדרך, הייתה בבר מצוות, הספיקה להיות בחתונה של רותם. באמת סגרנו איזשהו מעגל, שאווה באה להשעות סיפור, ורותם היה שומר, ואווה מאוד אהבה את רותם, והייתה מביאה לו עוגיות ולבבות, ממש כמו שמיכלי הביאה לבנים שלי כל השנים. כשעברתי לגור בירושלים, לפני בערך 15 שנה, עברתי לגור ליד מיכל. מבחינתי, היא הייתה פייה ששמרה עליי ועל שלושת הבנים. תמיד שהיה משהו, הייתי מתקשרת אליה או באה אליה, מבקשת שתשלח אור, היא הייתה שולחת אור לבן, שמכסה את הבנים שלי. וברוך השם היה הרבה. כשרותם התגייס, ואחר כך המילואים, המלחמה במילואים האחרון, כבר לא הטרדתי אותה, אמרתי לה שהיא צריכה את כל האור בשביל עצמה. היא הייתה באה אלינו תמיד עם עוגות, מדברת מעט, הייתי באה אליה לאכול מרק חם ולקבל את הטיפולים. היינו מחליפות בינינו, כי שתינו למדנו הרבה שיטות טיפול, והיינו מלמדות אחת את השנייה, את מה שאני למדתי והיא את מה שהיא למדה. היא הכירה לי את ים המלח, ואני ממש מצטערת שאחרי שהיא התחזקה אחרי הניתוח הראשון, היא אמרה לי בואי ניסע במרץ, ואני הבטחתי לאגר שאני יעזור לה עם פורים, ולא נסענו, אבל הפעם האחרונה היינו עם טינה באיזשהו סרט, עוד דבר שעשיתי עם מיכלי שלא הייתי עושה בחיים, וללכת לראות סרטים. כשהיא ארזה את הבית, הייתי איתה פעמיים, ובאמת הדבר הכי קשה היה לה למיין את הספרים. היא כל כך אהבה ספרים, ואת כל הספרי האמנות הבאנו לפה לחדר של צרכים מיוחדים שאנחנו משתמשים בהם, וחלק לקחתי הביתה והבאתי כלים שהבנים שלי יש שתי צלחות, שתי קעריות וכל מיני דברים שהם רבים, כי מיכל יודעת לקנות, כל דבר שהיא קונה זה מעט, אבל זה הכי טוב שיש. והמעברר שעושה לנו רוח. אני באמת יכולה לספר על כל כך הרבה דברים, אבל אני רוצה רגע, בגלל שלא הייתה שבעה, אז אני מאוד התייחסתי לשבוע האחרון, ואני רוצה לספר מה ראיתי. היא נפטרה רגע לפני ט"ו באב, חג האהבה, ואחר כך התחיל חום גדול וסופה מאוד קיצונית שהביאה מירדן חולות, והמדבר שהגיע כאילו אלינו והיה איתנו, אני זוכרת שיצאתי באותו בוקר, אני חושבת שזה היה יום ראשון, החוצה, ואמרתי וואו, אנחנו באיזה צנע של דיון במדבר, וניסיתי לחשוב איך זה קשור, והחום הכבד.
והלילות שאתה מזיע בהם, ואני זוכרת שהיינו יושבות בסאונה, כי הזיעה היא מנקה, והיא מנקה מהמתכות, ואמרתי, וואלה, אלוהים עושה לנו פה שבוע ניקיון, אחרי כל מה שעברנו בשנתיים האחרונות, ונצא ממנו טוב יותר. וניסיתי להיזכר שהרוחות שמגיעות מהמדבר עם כל החול והמינרלים, תמיד אבא שלי אומר שזה הדשן של הארץ הזאת, זה בעצם בזכות החולות האלה, האדמה שלנו כל כך פוריה. וזה כל כך התחבר לי עם מיכל, שזה מין דשן, זה מה שהופך את האדמה לפוריה, ואף אחד לא יודע על זה. והיום בבוקר כשבאתי למוזיאון, בכלל התעוררתי לבוקר שהכל היה נקי, והרוח, כשהגעתי הייתה בחניה, רוח כל כך חזקה, מערבית מהים ונקייה, ואמרתי וואו, הנה איתנו. וכשהגיעו החבר'ה יותר מאוחר, שאלתי אם עוד יש רוח בחוץ. אז אמרו לי שכן. מיכל נפטרה ב-12:38. זאת אומרת, היא כבר נכנסה לחג האהבה. עם האהבה הגדולה שלך, אני פונה למישהו נוסף, רגיש. אחד הילדים הנוספים של מיכל, אמרנו, כל הילדים שגדלו כאן, הם היו הילדים שלה, יש לנו כמה נציגים כאן, ואפילו נכדים יש לנו כאן. אליאב מור, אחד הילדים של מיכל וגם הבן הפרטי שלי. אני הבן של מיכל ויוסי מור. ואצלנו במשפחה יש המון יוסים, מי שלא יודע. אז זה היה ממש טבעי שיש עוד מיכל במשפחה שהיא ספק דודה, ספק סבתא. מיכל באמת הייתה באמת ממש כמו אמא בשבילנו, שנתנה לנו המון אהבה וביטחון. אני קצת מצטער שלא מספיק. הייתי לצידה בשנים האחרונות. והזיכרונות שלי זה זיכרונות שאני ונברוד אחי תאום נמצאים במיטת קומותיים שלנו, בחדר חשוך, עם טיפה אור שנכנס מהדלת שפתוחה, ומיכל מקריאה לנו סיפורים ומרדימה אותנו. ואוהבת אותנו, על הלב כל כך גדול. ואני רוצה לשתף באיזשהו קטע קטן שכתבתי לה מהפרידה שלנו, שאני קורא אותו בדיעבד, אני כאילו רואה כמה זה באמת סתם זיכרונות של ילד. מיכל היא מלאך שלנו, תודה לך על האהבה שהענקת לנו, על סימנים אדומים של נשיקות על חיי, על הסיפורים שסיפרת לנו לפני השינה בלשון הגולה וכל מתגלגל, על חיוכים שובי לב וליטופים מרגיעים. אמנם היינו קשורים בדם, ועדיין זה תמיד הרגיש שאנחנו כן, ואולי זה בעצם מה שחשוב. אוהב אותך חופצ'י. תשמעי, רינה צריכה לבוא להציל את המצב, זה אי אפשר ככה. רינה פדובה, במאית מוכשרת ושחקנית נפלאה, אני מקווה שתציג לנו עוד פעם. טוב, אני כתבתי כמה דברים, אני מקווה שאני אציץ אחר כך, אבל מיכל, אני מרגישה שצריך לדבר חופשי.
אז יש דברים שאני אגיד שהילדים יסתמו את האוזניים. אז ככה, קודם כל את מיכל, אני יכולה לדבר בלי מיקרופון, נכון? את מיכל הכרתי פה באגף הנוער, שתינו בוגרות של בית צבי, בית ספר לתיאטרון, תלמידות של פני לוביץ'. פני לוביץ' זה מורה מתודולוגית למשחק, מפחידה מאוד, אבל מלמדת מאוד. ואני זוכרת דיון עם מיכל אם ללכת ללוויה שלה או לא, כי אני מאוד אהבתי את פני לוביץ', אבל מאוד כעסתי עליה ומאוד שנאתי אותה באותו... ואז דיברתי עם מיכל אם אנחנו הולכות או לא הולכות, כי גם היא הרגישה ככה. ואז היא אמרה לי, אם היא הייתה מתחתנת, פני לוביץ', לא התחתנה עד גיל 90, אם היא הייתה מתחתנת, היינו הולכות לחתונה שלה, אמרתי לה, היא לא הייתה מזמינה אותה. אז לא נלך ללוויה. אז ככה, למיכל הרמתי פה הצגה מדהימה בתוך הגלריות. אנחנו עבדנו כמו חמורות, בלי כסף כמובן, יום ולילה. אנחנו אספנו חומרים של חנוך לוין, התאמנו אותם לאומנות המודרנית, ועשינו מין סיור, כאילו אני אפילו לא זאת, מה זה היה, ירידה לשדה תעופה, ויורדים והולכים בדרך בין הזה וקטעים של חנוך לוין וקטעים של יהושע סובול, וקיבלנו מהם אישור לעשות את זה, והיה פה מלחמה עם דתיים שראו כמה קטעים ולא רצו את זה במוזיאון, ופנו למרטין וייל, אבל הצלחנו. היה מופע שזכור לי עד היום. היה מופע מדהים, מיוחד, הקדמנו את זמננו, אני חושבת שמאז התחילו לעשות מופעים בגלריות, לא עשו את זה לפני זה. אנחנו הסתובבנו, ובאמת, יש עדיין תמונות היום, דווקא היום יש לי כזאת חבילה של פרוספקטים עוד בבית, והיום לא מצאתי אותה. אז נורא מתאים למיכל. אז אני באמת, התחילו להזמין את ההצגה קבוצות. ויום אחד היא באה והיא אומרת לי, אני לא ממשיכה. אמרתי לה, מה? יש הזמנות, מה זה את לא ממשיכה? אני לא שחקנית. אמרתי לה, מיכל, את נורמלית? ואני צרחתי, את נורמלית? מה את עושה? אני אתבע אותך. תגידי, וככה ימים באתי ואמרתי עוד, אני אשכנע ואני אדבר, ובאתי ואני אומרת לה, מיכל, את בהרס עצמי. היא עונה לי, נו, או שוין. כאילו גילית את אמריקה. ואז תקופה לא דיברתי איתה, מאוד כעסתי. כי הרגשתי פגועה, נתנו את הנשמה, הצגה הולכת, יש הזמנות, ואני הולכת לעבוד לבד על הצגה חדשה במוזיאון כדי לנצל את הקהל שיש לנו. וכל הזמן כעסתי, הייתי באה, לא אומרת לה שלום, והיא הייתה מדברת איתי, עמדה בזמנו בכניסה והייתה מדברת. נו, מה נשמע? נו, מתי תדברי איתי? נו, מתי תדברי? ואז יום אחד היא ניגשת אליי ואומרת לי, יש לך תמונות ותיעוד ממה שעשינו, כי אני רוצה לראות. אמרתי, עכשיו את רוצה לראות. אוקיי, מיכל כל הזמן סיפרה לי שהיא עגונה. אני לא יודעת עד היום, היא התחתנה, הוא ברח, היא ברחה, הם ברחו, אין לי מושג. אבל היא אמרה לי, אני עגונה, לא מתחתנת. זהו, היא הייתה גרה בסנהדריה, לפני שהיא עברה לקריית יובל, באיזה ספק חור, ספק מקום מדהים, כזה מין חדר לבד, קטן, או דירה קטנה, אני כבר לא זוכרת, הייתי שם הרבה, אבל אני לא זוכרת את זה, ומסביב דוסים של הדוסים של הדוסים. והיא עוברת ביניהם ומדברת ספק יידיש, ספק עברית, מה שידע, אני לא יודעת יידיש, שידע כמה כללות וכמה זה. ואז יום אחד היא אומרת לי, את רואה אותו? אגב, תסתמי האוזניים ולנכדה. את רואה אותו? הוא טוב. אני אומרת לה, מה זאת אומרת? אמרתי לו, משהו מיוחד, אני לא מפרטת. הוא משהו מיוחד. אני אומרת, תגידי, בכלל את נורמלי? היא אומרת לי, אבל תשמעי, כל מה שמעניין אותו, זה אם אני נשואה או לא. כי אסור לו לחתוק. אז היא אומרת, מה אני... הוא בא, הוא נהנה, אני נהנה. מה אני אגיד לו שאני נשואה? שאני עגונה? הוא ימות.
אני אומרת לו, לא, היא אומרת לי, אבל הוא לא שואל אותי, את אשת איש? יש לך אשת איש? וזה בשבילי מיכל. ואז שאלתי אותה, מה את מוצאת בו? מה? היא אומרת לי, אלה עם השחורים, שהם כולם מכוסים, הם המעניינים אותי. אז זאת בשבילי מיכל. מעבר לזה, שאני לא ידעתי שהיא חולה כמובן, והיא הייתה לפני, כאילו אני מרגישה לפני כמה ימים, היא הייתה בהצגה. הייתה פה הצגה, והיא הייתה חודשיים אולי, אני לא יודעת כמה זמן. אלא אם אני מדמיינת, זה יכול להיות? היא הייתה. ואז שאלתי אותה מה נשמע בזה, אבל אני רגילה לה, אז לא התייחסתי. עכשיו תמיד טוב, אתם כבר דיברתם על זה שרואים את מיכל, זה צחוקים. איתי בכלל, אני לא יודעת יידיש והיא לא יודעת יידיש, והיינו מדברות ביידיש. תודה רבה. עכשיו אני אראה מה שכחתי. תמיד אפשר לעשות מקצה שיפורים, אנחנו גם ניתן לאנשים בקהל מי שירצה עוד מעט. עוד אחת שלא יכלה להגיע וביקשה שנקרא את הדברים שלה היא תמי בצלאלי, מאיירת מוכשרת, עבדה פה שנים באגף הנוער. וסופרת ילדים. מה יש לומר על אישה שכולה לב? כולה אור בעיניים ותמיד אומרת לך בואי לבקר אותי בהיכל, כשאת באה את רואה מלכה, פשוט מלכה. מסתובבת שם עם שובל שעשוי בכוכבים וכל העולם שלה. בהיכל האפלולית, אבל היא כולה אור. ניצוץ בעיניים, הומור. מה יש לומר? קחי חיבוק שכולו אהבה ותודה. תודה לך מיכל המופלאה, תפייה שכולה טוב במקום שלא תמיד היה חבר, שלא תמיד היה בו פנאי להגיד שלום. את תמיד באת לי כמו הבזק, כמו שמיכה, רכה שעוטפת, כמו נחמה. והניצוץ בעיניים שלך שהיה ברור לי שבא מעולם שמעבר, הממזריות השחרחרה המטולטלת, היכולת הבלתי תאומן לשחק את הישות משם. רק עכשיו הבנתי שזה בכלל לא היה משחק, זו את, באמת. צאי לשלום, אישה מתוקה, כולך לב, ותשמרי לי מקום לידך, כי אם יש לי מקום להגיע אליו, הוא ממש קרוב על ידך. עוד אדם שלא יכול היה להגיע כי הוא בדרכו לארגנטינה, זאת אומרת הרעיון אדולפו רויטמן שהיה מנהל היכל הספר והאוצר שלו, תקריא אליו. אכן מיכל הטביעה את חותמה גם בהיכל הספר, ואת זה הוזכר כבר כמה פעמים, אבל אדולפו לא ויתר על הזכות לומר כמה מילים, והוא אכן על הספינה בין אורוגוואי לארגנטינה, ומשם הוא משתף אותנו. למרבה הצער, אינני נמצא בישראל כעת, כדי לקחת חלק בטקס הזה לזכרה של מיכל האהובה זיכרונה לברכה. אולם בכל זאת לא רציתי לפספס את ההזדמנות כדי לומר כמה מילים עליה. ידוע הפתגם העממי, אחרי מות קדושים אמור. אולם במקרה של מיכל, הפתגם הזה תופס בצורה מרשימה ומדויקת. מיכל הגיעה אלינו מאגף הנוער, ובמשך שנים הפעילה את האודיטוריום שבהיכל הספר. מעבר לעובדה שהיא עשתה זאת ביד רמה מבחינה מקצועית, אדיבותה התפרסמה ברבים וכבשה לבבות אלפי המבקרים שפקדו באותם השנים את המקום. מן המפורסמות היה החיוך שלה, שמשכה את תשומת הלב של רבים, עד כך שאי אפשר היה להישאר אדיש לו. היא תמיד הייתה חיובית, והקרינה שמחה על כל אלו שסבבו אותה, לכן הייתה כל כך אהובה בקרב העובדים והמבקרים. ללא ספק היא הייתה מתלמידי הארון, אהוב שלום ורודפת שלום. לפי מסורת ישראל, המלך שלמה, החכם מכולם עלי אדמות כתב, עת לבכות ועת לשחוק, עת צפוד ועת רקוד. קהלת פרק ג' פסוק ד'. למרבה הצער, הגענו לרגע של הבכי וההספד. אלה החיים ואין בלתם. אולם בכל זאת, ועל אף הצער הפוקד אותנו, זכרו אותה תמיד עם חיוך על הפנים, כפי שבטח הייתה רוצה שנזכור אותה לעד. יהי זכרה. אז עוד אחד מילדיה רוצה לדבר, נמרוד מור, הבן השני שלי. לא הכנתי איזה משהו, ככה עבדתי פרי סטייל.
מיכל הייתה, כמו שכתבתי לאיסקה, ממש כמו אמא שנייה בשבילנו. אני ממש זוכר, כמו שאליאב תיאר, סיטואציות שלנו כילדים, כאילו חווים אותה עוטפת, אוהבת, מחבקת. בעיקר כשההורים היו בחול, אני זוכר סיטואציות שאנחנו יורדים כאילו למסגרות שלנו, והיא מביאה לנו כל מיני צעצועים בטענה שההורים הביאו לנו כל מיני מתנות, שלהבנתי בכלל עכשיו נצפה. כשאמא סיפרה לי שהיא... סליחה לי רגיש, שסיפרת לי שהיא... הייתי במילואים באיזה פעילות, וזה ממש הפיל אותי רגע, כאילו הייתי עולה רגע על מדים מול החבר'ה והכל, ונקטעתי, לא הצלחתי לדבר. אני עמדתי מול החבר'ה, היינו באיזה תדריך, ואני אומר, אבל קיבלתי איזו הודעה שניערה אותי שנייה. כמו שאמר בחור לפני שבאמת אליי הקריא את הסיפור שלו, רגע התחברתי על זה שזו דרכו של עולם. מיד הבנתי, כן? מיד קלטתי. ואמא כתבה שאולי כדאי לחשוב על כמה מילים, לכתוב לה, להיפרד ממנה. כי כנראה שאני לא אראה אותה יותר. אמרתי, זה באסה, כאילו, אני בא לבית חולים. לא מעניין אותי שהיא לא רוצה לראות אף אחד עכשיו, אני בא לבית חולים. היא ממש הזהירה אותי, אמרה לי, אל תעשה את זה. למרות שאני מאוד מרדן, נמרוד קוראים לי, אני מאוד מרדן והבנתי. חשבתי שאני לא מורד בנקודה הזאת, אני אכבד את הבקשה שלה. וחשבתי איך אני נפרד מבן אדם שכל כך אוהב בהודעה, כאילו, לא שדיברנו יותר מדי בחיים הבוגרים, כן, אבל היא הייתה מאוד משמעותית עבורי כילד. כתבתי לה תודה שהייתי אמא שנייה עבורי. שאני שולח חיבוק חזק ואוהב אותה מאוד, ושלחתי לה כמה תמונות של הבנות שלי, שהבנתי שהם מאוד סיפחו אותה והיה לו נעים. משהו שאני שמח זה באמת זכיתי איזושהי סיטואציה שכשאני הייתי מגיע עם הבנות לבית של ההורים שלי, מיכל הייתה שמחה מאוד ככה לקפוץ לבוא לבקר אותנו, והייתי רואה אותה עם הילדות שלי וזה מילא את כולי באהבה. חזרתי לילדות ברגעים כאלה. כיף שהם זכו לחיבוק חם של אישה כל כך טובה ואוהבת. לא יודע מי בחר את הפרחים היפים האלה, הסגולים. איתן, בעלה של אלה. אבל סגול, צבע של חוכמה, צבע שכל כך הולם את מבחינתי, את האישה שהיא איתה. זהו, הרבה אהבה. רברינה, לא נזמין אותך עוד פעם. אבל כרגע אנחנו פותחים את זה לציבור הרחב. אנחנו יודעים שיש כמה אנשים שרוצים לדבר. איסקה או הגר ידברו בסוף. אבל אם מישהו מהמשפחה שהגיע, אז מוזמן לבוא ולהציג. תציגו את עצמכם פשוט שנדע מי אתם. טוב, אני אדבר גם בשם אבא שלי. מיקי זה דודה של אבא שלי. לצערו הוא לא יכול להיות פה. אני אקריא מה שכתבתי. אני מדמיינת שמיקי כאן איתנו. ממלאת את החדר כמו תמיד, עם החיוך שלה, עם טוב הלב שלה. כי ככה תמיד הייתה מיקי. השמחה שלה תמיד הייתה מדברת. אני מדמיינת אותה כאן איתנו, מאושרת שאנחנו ביחד. אני מרגישה שאני מסתכלת לה בעיניים ואומרת לה תודה. תודה על כל מה שהיא הייתה בשביל כל המשפחה והחברים. תודה על אהבה ללא תנאי. תודה שתמיד היית שם בשביל כולנו. לא היה צריך לבקש במילים. מיקי תמיד הייתה מרגישה. גם שלא היינו אומרים שקשה. היא הייתה שואלת אם הכל בסדר. אין לי מספיק מילים להגיד למיקי תודה. בימים האחרונים אני מזמזלת לי כל יום בראש את המילים ואני חושבת על מיקי.
תודה שנתתי להיות מה שבא לי. ואיך לפעמים את ראית, איך כאב לי. רציתי להגיד לך שבכל מקום את איתי, בליבי, כן הספקתי לומר לך שלום. לי קוראים יוני, אני הבן של יעל, אחותה של מיקי, אנחנו קראנו לה מיקי. אני קראתי כמובן, אני אקריא כמה דברים שכתבתי. מיקי, אין לי כישרון כתיבה, אבל ברגע שאני מעלה את שמך במחשבותיי, אני מיד מוצף באין ספור תמונות וזיכרונות וגעגוע על כל אחד מהם, כי כולם משמעותיים בחיים שלי. יש לי עשרות רבות של זיכרונות, שאותם אני ארצה להעלות. הראשון שבהם, את הנסיעה הראשונה שלך באוטו של סבא. אחרי שקיבלת רישיון נהיגה, נסענו לקאנטרי בסוף רחוב רמז. נסיעה שובבה מהירה עם יד אחת על ההגה וחיוך על ענייך. הרגשתי בצנע מתוך סרט. אני זוכר את ההמתנות בימי שישי במרפסת, מחכה לראות אותך נכנסת מרחוב רוטשילד ברחוב רמז, ושראינו אותך לבסוף צעקנו באושר, מיקי בא, מיקי בא, כי הבאת לנו המון אהבה, חיבוקים וכמובן שוקולד ממולא של עילית. ואז בחופש אני וגיורא היינו מצטרפים אלייך לקייטנה בחולון. הרגשתי בר מזל שקיבלתי את כל החבילה הזאת, שכללה בריכה, שוקו ולחמניה. ונסיעה באוטובוס הלוך וחזור, וכמובן אירוח של שבועיים, הכל כלול בבית בקריית שרת. מיקי זה הצגות, זה סיפורים לפני השינה, זה חוג דרמה, וזה עולם עשיר של דמויות וסיפורים שצבע את החיים שלי בדמיון, במשחק ובאמנות. סוגריים נחום גוטמן. כל מה שאני עושה עכשיו עם אלמה ונועה של הנכדות שלי, זה שחזור שלך, אהבה אמיתית, שמחה, מצחיקה, עשירה בדמויות ובמשחק. משם שנינו עברנו לירושלים בשנת 83, אני התחלתי את הפנימיה עם כל הקושי שנלווה לזה. אחת השבוע הייתי יוצא אחרי הלימודים, מגיע לבית שלך או לבית של איסקה, אוכל כמו שצריך, זוכה לחום ואהבה, ובסוף בלי שאף אחד ירגיש שהיית מגניבה לי 50 שקל. הכסף היחידי שאפשר לי לצאת עם חברים לאכול חומוס בירושלים או לקנות לי משהו מתוק. לא אשכח את החיבוקים העוטפים והאוהבים, וזה קשר שהלך ונמשך גם כשהייתי בצבא. ידעת להגיע אליי לבאר שבע ואפילו לאילת. אני וגיורא, אח שלי, אהבנו אותך אהבה עזה. ילדים לא מזייפים אהבה, הם מחזירים בדיוק מה שהם מקבלים. וכל אותם שנים איסקה הייתה הצלע השנייה שלך והתחרתה בך בכמויות האהבה שהרעפת עליהם. גם שהיו הפסקות בקשר, תמיד ידעתי שזה זמני ואת חלק בלתי נפרד מחיי. את האדם הכי טהור שהכרתי. היכולת שלך לגעת בכל אדם באשר הוא אדם היא מיוחדת ומקודשת. וזכו כל אלה שנגעת בהם באישיותך. נחזור לאין סוף הזיכרונות שיש לי ממך. אני לא סבלתי את יעקב, וגם את חשבת בסוגריים שהוא אנטיפט. אבל תמיד שבאתי לבקר אותך, היית עולה איתי לבית שלו כדי שאולי הוא יצליח ליהנות מחברתנו. ואז הגיע עוד דור, ואני באופן טבעי, בלי לבקש רשות ממך, הרגשתי שאת גם הדודה של ילדיי. מיקי זה מוזיאון הילדים, זה הסיורים בעיר העתיקה, זה אין סוף מקומות שהלכנו ואכלנו בירושלים. זה השוק, זה עין כרם, זו נתינה עם יד מושטת, עם גלידה, עוגה טובה, חומוס טוב, או פשוט קח כסף ותקנה לך משהו. מיקי זה המקום החם בלב ששמור רק לך, והלב הזה שלם יותר, טוב יותר ומטיב יותר, שאת חלק ממנו. מיקי זה חלק מחיי, אוהב את כלות. יום. שלום, שמי מתי. אני הכרתי את מיכל דרך דרורה, שהייתה חברה מאוד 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 טובה שלה. אנחנו בילינו יחד חגים, עסקה ומיכל, ואני לא גילה לכל המיכל. אז קראו לה מיקי, אנחנו יודעים נכון, אבל תכף, יש לה הרבה שמות. ואגר היו מגיעות, והיינו חוגגים ביחד, כמו שדרורה ידעה לחגוג. היא הייתה אומן ממש, עם נפש של אומן, ויצירתית מאוד, והיה כיף. ועוד לחגוג חגים תימניים, ברוח התימן, זה תדהמה מה שחיכה לנו על השולחן, גם מבחינת הפיצוב וגם מבחינת המטעמים, וזה זיכרונות שאי אפשר לשכוח אותם אף פעם. ונמצאת כאן אוסי,
הבת של דרורה, ושדרורה בשבילם היא כמו אחות של אימא. מיכל בשבילם. נכון. לא, שמיכל, כמו אחות של אימא שלה התכוונתי, הבינו, הקהל הבין. ובאמת, קצת קשה האירוע. למיכל, מיקי, מיקוש, ככה אני קוראת לה, אהובתי, וראיתי שפה עיוני. נפרדנו בטרם עת, לצערי. קיבלתי את ההודעה בתדהמה. אמנם לא היינו בקשר יומיומי, אבל הקפדנו לשמור על קשר. בחודשים האחרונים עוד דיברנו וניסינו לקבוע מועד להיפגש, אך זה לא צלח. אזכור אותך לעד כחברה מיוחדת, תמה, זכה, בעלת לב רחום ורחב, דעתנית, מעניינת וסקרנית, מלאת שמחת חיים, יפה וחייכנית, מלאת אהבה ונתינה ומושיטה יד לכל מי שזקוק לעזרה, וגם למי שלא. שומרת בקנאות על בריאות הגוף והנפש וגם על איכות הסביבה. כמה קינאתי בך על ההתמדה והאופטימיות. הצחוק המתגלגל שלך יהדהד באוזניי תמיד. הפץ אור גדול תמיד. היית אבן שואבת. היית זן מיוחד. זן מדהים. בזכותך הגענו אני ובניי לאגף הנוער במוזיאון מדי שנה בשנה. ליווית אותנו ונהנינו מאוד. נעמת לי מאוד, תחסרי לי. נוחי בשלום ובשלווה על משכבך. שאני אולי מהצעירות שהכרתי את מיכל, כאילו זה ממש מרגש אותי, כאילו, כי אני הכרתי אותה הרבה פחות טוב מכולם כנראה לי, אבל אני נירה, אני מדריכה באגף הנוער. אני זה להסביר את התחושה של מישהו שבא ומקבל אותך ומקבל את כל הקבוצות בכזאת אהבה וכזאת פתיחות, זה באמת משהו שהוא חד פעמי, אבל אני באמת, אני יותר מתרגשת מכל מה ששמעתי כאן, כי אני מבינה שלא הכרתי אותה כמו שכולם פה, כל הסיפורים שעלו כאן, וזה פשוט אותי מאוד מאוד מרגש. כשמיכל עברה לאחד הספר, אז היא באמת הייתה מאוד חסרה פה, וזה היה ממש ניכר, ואני איכשהו נמשכתי כל הזמן ללכת לבקר אותה באודיטוריום מאחור, היא תמיד הייתה מכינה לי קפה להתנשבות. ובדיוק חיפשתי את דרכי המקצועית, ובאיזשהו שלב דיברתי איתה על זה, והיא אומרת לי, מה הבעיה שלך? היא אומרת לי, אני עכשיו מתקשרת, זה היה רבקה מאיירס מתצוגות, היא אומרת, אני מתקשרת אליה, ואני מתקשרה אליה באותו רגע, קבלתי ראיון לשבוע אחר כך, התקבלתי לעבודה בתצוגות של מוזיאון ישראל. זה היה כל כך פשוט רק השיחה הזאת איתה. כאילו לעשות ככה משהו בשביל מישהו שפתח לי עולם ועשתה חוויה משמעותית מאוד בחיי. אז באתי כי אמרתי, אני חייבת לאישה הזאת משהו מאוד רציני, ולשמוע את הסיפורים, אני אומרת, וואי, אני כזאת קטנה מולכם, כאילו, והסיפורים שיש לכם, האישה המיוחדת הזאת. אז תודה רבה לכם, ותודה רבה לכם. עכשיו את הזה. את רוצה להגיד משהו? אני מאוד מתחברת. יש לנו גם סרטון קצר, אז אל תברחו בלי שנראה לכם אותו. אני לא מדבר על זה. הכל בסדר? התלבטת, זהו, אני יודעת. מיום שישי אני מתחברת. תציגי את עצמך. לי קוראים נאוה, אני מהוותיקות באגף הנוער, כבר לא פה, אבל אני הכרתי את מיכל מאז שאני פה ב-85. ו-1985, אולי לא לכולם ברור מה זה, אבל אני קבעתי את הדוחות, קבעתי איפה מיכל עובדת,
והיא הייתה עושה סדנאות של דרמה עם רינה, אבל אני זוכרת את מיכל באה אליי כשהתחלתי לעבוד פה, והיא אומרת לי, את הנכדה של בילה ליפקין? והיא אומרת לי, בגללי. את, כן, בגללך, אשמתך. אז אני אומרת לה, כן. אז היא אומרת, אבל היא רויאלטי, היא כאילו, מאותו רגע, לא משנה מה הייתי אומרת למיכל, קניתי את העולם. והיא הייתה עושה פה... נדבר על זה אחר. מיכל הייתה עושה הרפתקאות וסדנאות דרמה, והיא הייתה פה דרמה. כמה שהיא לא הייתה שחקנית שהיא אמרה לך, אני לא יודעת. אבל היא הייתה דרמטית מאוד. נראה לי שהיא גם שיחקה בקאמרי. כן. מיכל שיחקה בקאמרי. אז מיכל... אני לא קבעתי הדרכות בקאמרי. אבל היא באמת שייכת ללב של כולנו. כל אחד שעבר פה והלך פה, וגידלנו את כל הילדים, היא גידלה את הילדים, וכל הילדים שלי, 3 הילדים שלי, יש להם זיכרונות. כשאומרים מיכל, הבן שלי הצעיר עושה ככה, כי הייתה באה אליו וצובטת אותו, אז הוא היה עושה, כן, כן, אני יודע מי זה מיכל, גם בגיל גדול יותר. וכשהיא קיבלה קבוצות בכניסה לאגף, זה באמת לא היה צריך לדאוג. היא הייתה מטפלת בהם, גם אם הם לא רצו שהיא תטפלה בהם. וכשהיא עברה להיכל הספר, אז היא עדיין טיפלה. היינו מתקשרים אליה ב8 בבוקר, את כבר פה? כי אנחנו צריכים שתקריני סרט. אני אגיע, אני רק מסיימת פה משהו ואני באה. אז היא המשיכה, כמו שדיברו, להיות בלב שלנו ולהיות הלב שלנו. ואני ידעתי שהיא יכולה, וידעתי שיהיו תמונות שבילינו איתה איזשהו בוקר אחד אצל מיכל מור בבית. וזה היה פרידה מבחינתה, מבחינתנו הלב שלנו עוד איתה. ואוהבים אותה, כמו שכולם אמרו. עוד איזו ארטיסטית אחת שלא יכלה להגיע, ביקשה לדבר בקולה. 3 בדצמבר 1981. דודתי מתחתנת ברבנות בתל אביב, היא מתחתנת עם איש שהוא גרוש ואב ל4, 15 שנה גדול ממנה, כמו שאפשר להבין ההורים שלו לא יצאו מגדרם מרוב אושר, ויש נורא מעט אנשים בחתונה, אולי 30 איש, משפחה הכי קרובה, והחברים הכי טובים. אני מגיעה לחתונה הזאת של 30 איש, ומה אני רואה? עוד בחורה, בשמלה בדיוק כמו שלי, מעיר העתיקה. האם יכול להיות דבר כזה? יכול להיות. אני ומיכל הרב והכלה באמצע חוגגים את החתונה הבלתי נשכחת. אנחנו נקרין איזה סרטון קצר. מה אעשה אם תלכי, אם תברחי, מה אעשה כל הכעס הזה, שמור לי עליה, אתה שומע, אין לי כלום בלעדיה, שמור לי עליה, ותשמור גם עליי, כדי שלא אשתגע.
אעשה אם תלכי לי, אם תברחי לי? מה אעשה עם כל הפחד הזה? שמור לי עליה, אתה שומע, אין לי כלום בלעדיה. שמור לי עליה, ותשמור גם עליי, כדי שלא אשתגע. שמור לי עליה, אתה שומע, אין לי כלום בלעדיה. שמור לי עליה, ותשמור גם עליי, כדי שלא אשתגע. לא זוכרת שמות, אבל יש כאן כמה שמות שהיא הייתה חוזרת עליהם. והמוזיאון חי אצלנו בבית, אבל היא לא סיפרה לי הכל. אני סיפרתי פה דברים שאני לא ביטה לי הכל. היא גידלה הרבה ילדים, הרבה מאוד ילדים של שכנים, של כולם זוכרים אותה. ואתם מספרים פה דברים שהיא לא סיפרה לי. לא הכל סיפרה לי. היא לא סיפרה על הקרדיט שהיא קיבלה מכולם, ולא... אנחנו חיינו את החיים שלנו. אבל הגר שלי היא הגר שלה. ביום האחרון היא לחשה לי ואמרה, אני רוצה את אווה. אני רוצה לראות את אווה. לא יכולתי להביא לה את אווה. וזה הדברים, שני הדברים הכי נהדרים שיכולתי לתת לה. כשהייתה קטנה קראנו לה מיכל. זה היה מלעיל, נראה, אני לא יודעת, אבל... ואחר כך היא רצה שנקרא לה מיקי. ואחר כך היא התחרתה אחרי כמה שנים, אבל כבר לא יכולנו לקרוא לה מיכל, קראנו לה מיקי. אז אחותי מיכל, כשאימא נפטרה, אבא אמר לי, תשמרי עליה. את היית צעירה באחים, ומאז אני שומרת עלייך. כשבכית, מעולם לא אמרת אימא, אמרת אבא. היית קשורה אליו, הוא גידל אותך, כי אימא הייתה חולה מאוד. בגיל 12 עברת אותי בגובה, וחשבו שאת האחות הגדולה שלי. הלכנו לחנות, דיברו איתה, לא איתי, אמרתי, אני האחות הגדולה שלי. היית צמחונית מיום שנולדת. לא אהבת בשר או עוף. סבתא שלי הייתה מכינה לה קציצות, עושה על זה כלום, בשום אופן לא אכלה. אז אבא לקח אותה לפלאפל, ואת הפלאפל שבשכונה היא אהבה מאוד, זה מה שהיא אכלה. בחיים לפעמים דרכנו נפרדו, אבל תמיד היינו ביחד. זה לא משנה, הייתי באנגליה, הייתי בקיבוץ, תמיד היינו ביחד. היא נסעה לארצות הברית, היא מרחוק והיא מקרוב. שני הפכים היינו. אני נמוכה, היא גבוהה. לה שיער מטולטל, לי שיער חלק, שהדוד שלי אמר שאני מסכנה, כי היה לי שיער חלק, להם היו טלטלים. עד שכולם התחילו להחליק את השיער שלי.
היא אפילו לא ידעה לתפור את הכפתורים בחולצה. אני הייתי תופרת לה. לפני כמה זמן היא אמרה לי, אני כבר לא זוכרת מה זה היה, משהו לא בסדר. אמרת לה, תשאירי, אני אסדר את זה. איך את מצליחה לסדר הכל? היא אמרה לי. היחד שלנו היה חזק מכל דבר. מסתבר. לכן היא רק שמחה עליי שאני אטפל בה. כל הילדים של המשפחה והחברות מספרים איך היית כמו אמא שנייה. וכל הזמן מספרים לי את זה. האהבה שלך, הצחוק, החיבוקים והסיפורים המרתקים כבשו כמובן את כולם. ואגב, היית האמא הכיפית. והיא הביאה לך את אבא שלך. ומיכל אמרה שאני הייתי האבא, מיכל הייתה האמא, וסטפן היה הדוד שהיה בה. שנים הזהרת אותי שלא אשאיר אותך לבד. את רוצה ללכת לפניי. אבל אני טענתי שאני המבוגרת, וטבעי שאני אלך קודם. לא, היא אמרה לי, את לא משאירה אותי עם הגר לבד. זה היה ויכוח של שנים. בבית חולים עד הסוף התלוצצנו, אנחנו התבדחנו בסוף עד הסוף. ואז אמרתי לה, הצלחת לעקוף אותי, אה? אמרה, כן. גם על ערש דווי הקפדת לתת לי הוראות, מה לאכול, מה ללבוש, כיצד להתנהג. כשיבואו האנשים, אז לא תבישי את הסבלת בית שלך. שאלתי אם גם מלמעלה תתני לי הוראות. כן? הנה, גם משם. צחקנו והתבדחנו עד שאפסו כוחותיה. נולדת יפה, כל החיים היית מאוד יפה. לא תמיד הכרת בזה, היא לא תמיד הכירה בזה. ולפעמים הייתי מבטלת את האמירה, היית מבטלת את האמירה שאת יפה. אבל גם ברגעייך האחרונים אמרתי לך שאת יפה. ואכן, יופייך נשאר לנצח, היא הייתה באמת יפה עד הסוף. האחיות אמרו לי כמה היא יפה. מיקי שלי, עדיין את איתי בכל רגע. ייקח לי הרבה זמן להתרגש שאת לא פה פיזית, אבל את נשארת איתי לכל החיים, כי אני לא יכולה בלעדייך. וזה לא רק זה, אני טיגנתי השבוע שניצלים, ואני שומעת אותה אומרת, תפתחי את הדלת, תפתחי, אני לא יכולה את הסיר אחרונה. היא נהלה אותי, אבל היא אמרה שאני מנהלת אותה. היינו שני הפכים, באמת, שני הפכים, אבל היינו ככה ביחד. אבל איך היא קראה לי? היא קראה לי יוצי. מאיפה השם הזה אני לא יודעת, היא קראה לי יוצי. זה הכינוי שהיא נתנה לי. ואתם מספרים עליה כל דברים שהרבה דברים אני לא ידעתי. פשוט לא שיתפה. היא באה הביתה, סגרה את הכל, הייתה באה הביתה, היא אומרת לי, גם בסוף היא אמרה לי, תזרקי זה, מה את צריכה את זה, מה. היא רצה לבוא לגור איתי, כבר מזמן. אמרתי לה, את לא באה לגור איתי, אין לי כוח שתנהלי לי את החיים. אבל בסוף היא באה. עשינו סיכום. את לא אומרת לי מה לעשות, ואני לא אומרת לך מה לעשות. אפשר להגיד. בסוף אנחנו עוברות אחת לשנייה. אבל הייתי איתה עד הסוף, היא ביקשה שאף אחד לא יבוא, כי היא לא אהבה את המראה שלה. והייתי צריכה להסביר לאנשים שזה לא אישי לאף אחד, גם למשפחה, גם לאחיינים, לכולם, שהיא מבקשת שיכבדו אותה, היא לא אהבה את איך שהיא נראית. והיא הייתה יפה עד הסוף. היא הייתה יפה עד שהיא עצמה את העיניים. אני רוצה לראות את אווה. אני מודה לכם מאוד, גם אני מאוד מאוד מתרגשת, היא הייתה אומרת לי, מה, תשתגעת? מה פתאום? מה הם עושים? זה לא... היא לא הייתה מקבלת את זה, היא לא הייתה מסכימה לשתף פעולה עם זה. כי היא לא חשבה שהיא כל כך מיוחדת, אבל היא הייתה מיוחדת.
ואני לא הצלחתי לבכות כשהיא ככה. כי אני עוד רואה אותה בבית, אני עושה משהו, היא אומרת לי, לא, אל תעשי את זה, כן תעשי את זה. היא עוד איתי כל הזמן, היא תהיה איתי. לא נפרדנו, אנחנו לא נפרדים, ואני מאוד מודה לכם. ואתם שיתפתם אותנו בכל מה שהיא עברה פה. תודה. אני לא בן אדם של במה, אף פעם לא הייתי. אני כן אגיד תודה על הדבר הזה שעשיתי פה. אני גידלתי, אנחנו יודעים שאמא מיקי הייתה כמו אמא שלי, ועד הסוף, עד הרגע האחרון, דאגה לי לכל, שיהיה לנו בית ושיהיה לנו, שנהיה בטוחות, כולנו דאגה. ואני גדלתי איתה פה, אני גדלתי פה, איתה, ממש, כולכם מכירים אותי מפה, ואני מכירה את כל הפרצופים, כי הייתי באה לפה לקייטנות ולחוגים, וסתם ככה התלוויתי אליו, הייתה לתת לי, לשוטט לי במוזיאון, ללכת לאיבוד, ואחר כך, וככה גם הבנתי כמה האמנות חשובה. לאחרונה ראיתי איזה מופע, והמנחה אמר שזה לא חשוב איך אנחנו נראים, או מה אנחנו אומרים, או מאיפה אנחנו באנו, חשוב מה אנחנו יוצרים בחיים. וזה נורא נגע לי, כי מיקי בעיניי היא יצירת אומנות בפני עצמה. כל דבר שהיא עשתה, הדרך שלה, כל מה שהיא העבירה לנו ולבת שלי אבא, זה באמת דרך האומנות והיצירה. ואני חושבת שבכל אחד שהכירה שיר אחותם. אני אקריא טקסט שבן דודה שלי, גלעד שלא נמצא כאן, כתב, רגע שאני צריך לפתוח. וזה באמת, כולנו גדלנו איתה, ואני חושבת שהרבה פה התחברו לדבר. מהי מיקי בשבילי? מיקי חיוך, אור, שנתון לך רק באותו רגע. אור שמקשיב ולא שופט. אור שנותן כוח. מיקי היא הרפתקה. בחיות שמסתובבת בין השווקים במזרח ירושלים כאילו היה ביתה השני. חיות שנוסעת לטיול אחרי צבא בהודו בגיל 75. חיות שנוסעת על רנו 4 עם חגורות בכאילו וצוחקת כשהדלת ליד המושב נפתחת, או שגם אני אוסיף הפגוש שהיה נפתח ככה באמצע הנסיעה. מיקי הייתה נתינה אינסופית שמגיעה תמיד עם סלים מלאים, עוגות מיוחדות שאפתה בעצמה, משחקים ומתנות לילדים, ארוזים כל אחד בפתק נפרד, אישי עם מכתב. נתינה שמוכנה לוותר על הנוחות שלה ולגור בחדרון נוער קטן כדי לסייע למשפחה בשעת משבר. או לעבור לגור עם אמא שלי, בשביל לעזור לנו ולאמא. מיקי היא תרבות שנמצאת בכל מקום אצלה בדירה. החל מפרגוד יפני, פסלים מיוחדים וכלי אוכל מאותרים ויפים. תרבות שחשפה את כולנו למוזיאון שדאגה שנבין שהיסטוריה ותרבות הם אבני הדרך של החיים. תרבות שידעה לספר סיפורים שריתקו מקטן ועד גדול. תרבות שהייתה לבושה כאילו יצאה מבית קפה צרפתי אחרי פגישה עם משוררים וציירים. את מצעיף והכובע והבגדים שישבו עליה כאילו היו תפורים במיוחד למודותיה. מיקי היא שלי. הדודה שהייתה מושיבה אותי על הברכיים ושרה לי הילדה הכי יפה בגן. בכל אחד ואחת מהאחיינים והאחייניות שמביאה לי תמיד את השוקולד עילית במילוי תות שהחייב. שהייתה מביאה לי אוכל הבסיס, אפילו עוד ארגז עוגיות קינמון אחרי שכל כך שמחנו להיפטר מהראשון. שדאגה להשכיב אותי ולעשות טיפול קרניוס סקלו תוך כדי כמובן, באמונה שזה יזרז את ההחלמה שלי. מיקי אהובה, תמיד תהיי בליבי
ובלב משפחתי עד אין קץ. בלב כולנו, אני אוסיף שבאמת לא יודעת איך עולם בלעדיה, אין לי מושג. אולי קצת פחות כיפי, אבל היא איתנו. היא בכל אחד מאיתנו, בדרך שלנו, שהיא באמת ככה בשקט שלה. נתנה לכולנו מה שהיינו צריכים. לא פייר, כעסתי נורא על העולם בהתחלה. זה לא פייר, שהבאנו עוד קצת ממנו, עוד קצת, מה שהיה לי, אבל היא גם בנו, אז אנחנו מעביר את כל הדברים האלה הלאה, ואת הסיפורים שלה, ואת החוויות שלה, את האור הזה. תודה לכולם. רודי בסדר. אז תודה לכולם, לאלה שהגיעו מקרוב ולאלה שהגיעו מרחוק. תודה שעזרתם לנו לחזור להיות בית. יפה נורו הוא בית שלנו, לא משנה אם אנחנו פה או לא פה, זה כאילו, מה שלא יגידו על האגף, ספינה טובה, את לא טובה, אנחנו קבוצה אחת. תודה לכל עושי המלאכה. אני באתי לרעיון. תודה.